אוקיי, לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה תיקון קטן לשקף שהיה פה. כשדיברנו על מכפלה פנימית בין שתי מטריצות, אז נתנו זו הגדרה, זה היקבע של B טרנספוז כפול A, והדרך שאנחנו רואים שאומנם זה מכפלה פנימית, זה לרשום כל אחת מהמטריצות כעמוד ארוך, כשהעמודים מופיעים אחד אחרי השני. לכן העמוד הראשון כאן זה 1, 1, 1, 0, 0, מינוס 1, שזה בסדר. העמוד השני צריך להיות 1, 4, 2, 5, 3, 6, ולא כמו שכתוב כאן, אלא 1, 4, 2, 5, 3, 6. אז מתנצל ותודה רבה. ונמשיך עכשיו הוכחה שנייה של קושי שוורץ, הוכחה גיאומטרית. אוקיי, אז קודם כל, צריך להוכיח משפט מאוד ישן, משפט פיתגורס. מה אומר משפט פיתגורס? משפט פיתגורס אומר, מה אומר? משולש ישר זווית. אוקיי, הריבוע של היתר שווה לסכום ריבועי הזקפים. למה אני אומר שצריך להוכיח את זה? כי אנחנו אמנם משתמשים בגיאומטריה כמין מודל שאנחנו נותן לנו את ההשראה, את המוטיבציה למה שעושים, אבל המשפט עצמו הוא משפט אלגברי, כמו שהוא כתוב כאן. אז מה זה אומר? שאם אני מסתכל על המכפלה, על U ועוד V, האורך של U ועוד V בריבוע. בדרך כלל, מה זה האורך של U ועוד V בריבוע? זה U בריבוע ועוד U כפול V ועוד V כפול U, או במילים אחרות, שתי פעמים החלק הממשי של U כפול V, ועוד V בריבוע. זאת אומרת, באופן כללי, כשיש לי שני וקטורים, אז U ו-V, אז האורך של U ועוד V בריבוע, זה U בריבוע ועוד שתי פעמים החלק הממשי של U כפול V, ועוד V בריבוע. אבל אם U ו-V ניצבים, אז למה שווה החלק הממשי של U כפול V? הוא אפס, כי U כפול V זה אפס, ולכן קיים שעבור, אם U ו-V ניצבים, האורך של U ועוד V בריבוע שווה לאורך של U בריבוע ועוד האורך של V בריבוע. יתר בריבוע שווה לסכום ריבועי הזקפים. וזה עוזר לנו לתת הוכחה גיאומטרית לאי שוויון קושי שוורץ, שהעיקרון שלה על פני ההוכחה האלגברית, שהוא גם מסביר לנו בעצם מה אנחנו עושים כאן. אמרתי לכם, את ההוכחה האלגברית אני אוהב, כי פשוט זה טריק מאוד יפה שהוא מתבקש, כי מגיעים לאיזו נקודה שלא יודעים איך ממשיכים, והנה טריק יפה, וזה מצוין. אז בואו נסתכל עכשיו על הדוגמה הבאה. נניח שזה הוקטור U, ונניח שזה הוקטור V, וזה שזה מצויר כאן, זה לא הוכחה לידי ציור, הציור רק מדגים מה שאנחנו עושים. אני רוצה לקחת את הוקטור U, ולהטיל אותו באופן ניצב על הוקטור V. אנחנו יודעים מה זה ניצב, אנחנו יודעים מה זה זווית בין שני וקטור, יודעים מה פירוש שני וקטורים ניצבים. אז אנחנו רוצים לחפש וקטור V0, שהוא בכיוון של V, כך ש-U פחות V0, נקרא לזה W, ניצב ל-V. עוד פעם, אנחנו רוצים להטיל את U על V, כלומר למצוא וקטור V0, כך ש-U פחות V0 ניצב ל-V. אז בואו נסמן את V0 כ-K כפול V, V0 הוא כפולה של V, אז V0 זה K כפול V, ואז מה זה W? W זה U פחות V0. אם W זה U פחות V0, אז U פחות K כפול V, ואני מחשב את K כי אני רוצה שהמכפלה שלהם תהיה 0. אני מחשב את K ומקבל ש-K שווה למכפלה הפנימית של U ב-V חלקי האורך של V בריבוע. זאת אומרת, ה-K שאני צריך כאן כדי ש-K כפול V יהיה ההיטל הניצב של U, הוא U כפול V חלקי V בריבוע. אנחנו, כדרך אגב, בדרך פתרנו את השאלה הבאה. נתון לי וקטור אחד, נתון לי וקטור שני, איך אני מטיל את הוקטור הראשון על הוקטור השני? זו הנוסחה. U מכפלה פנימית V חלקי V בריבוע. עכשיו אני מסתכל על המשולש
V0, W ו-U. מה מאפיין את המשולש הזה? מה מיוחד במשולש הזה? הוא ישר זווית. זאת אומרת, מתקיים הפיתגורס ש-U בריבוע שווה ל-V0 בריבוע ועוד W בריבוע. נכתוב את זה. נכתוב את התנאי הזה. או במילים אחרות, בואו נכתוב ש-W בריבוע זה U בריבוע פחות V0 בריבוע. זאת אומרת, U בריבוע גדול שווה מ-V0 בריבוע. זה בדיוק שוויון קושי שוורץ. ומתי קיים שוויון? אני קצת קופץ, כי קשה לי להיכנס, קשה לי להיכנס לראש שלכם וללכת, למי שלא ראה את זה קודם, וללכת לאט לאט כדי לראות את זה. אבל זה שלבים ממש מיידיים בשלב הזה. זאת אומרת, ברגע שאנחנו אמרנו שמה שלפי פיתגורס, W בריבוע זה U בריבוע פחות V0 בריבוע, זה בדיוק שוויון קושי שוורץ. וזה החישוב של זה. ומתי יש שוויון? מתי יש שוויון? כש-U בריבוע שווה ל-V0 בריבוע. זאת אומרת ש-U שוכב על V. זאת אומרת כש... מה זה נקרא ש-U נמצא על V? שהם תלויים לינארית. זה בדיוק היה תנאי השוויון. אוקיי. אז ההוכחה הזו היא... טוב, תגידו לי אתם מה דעתכם. מי חושב, מי אוהב יותר את ההוכחה הגיאומטרית? הצבעה, הצבעה. מי אוהב יותר את הוכחה אלגברית? מי אוהב יותר אף הוכחה? נמשיך. כמה תכונות של אורך, או לפני כמה תכונות של אורך, דוגמה לאי שוויון קושי שוורץ, זה תרגיל שמכירים מחדווה. אינטגרל של f בריבוע dx כפול אינטגרל של g בריבוע dx גדול או שווה מהערך המוחלט של האינטגרל f כפול g. זה בדיוק אי שוויון קושי שוורץ עם המכפלה הפנימית במרחב הפונקציות. אוקיי. שאלות? כן. כן. זה מכליל את כל זה כללי. בכל מכפלה פנימית. נכון. כי זה נכון בכל מרחב מכפלה פנימית. אוקיי. תכונות של אורך. אמרנו שאורך זה השורש של המכפלה הפנימית של וקטור בעצמו. איזה תכונות יש לאורך? קודם כל, תכונה אחת היא שאורך הוא תמיד אי שלילי, זו תכונה מספר 2. אורך הוא תמיד אי שלילי. שוויון זה רק כשהוקטור הוא בדיוק 0. זה ברור. תכונה ראשונה אומרת כך, מה קורה אם אני לוקח וקטור וכופל אותו במספר k? מה קורה לאורך של kv? מה הקשר בין האורך של kv לאורך של v? אז כשאני לוקח את kv, מכפיל אותו בעצמו, אז זה kv כפול kv, זה k כפול k צמוד, כי ה-k הראשון מופיע כמו שהוא, וה-k השני מופיע כצמוד, זה k כפול k צמוד, כלומר k מודול בריבוע, ולכן כשאני מוציא שורש, אני מקבל שהאורך של k כפול v, זה האורך של k כפול האורך של v, המודול של k כפול האורך של v. והתנאי השלישי זה מה שמוכר כאי שוויון המשולש. מה אומר אי שוויון המשולש בגיאומטריה רגילה של בית ספר? שהאורך של הסכום של הוקטורים קטן מהסכום של... נכון. שאם יש לי בכל משולש, אורך של כל שתי צלעות, סכום האורכים של כל שתי צלעות גדול, גדול ממש, מהאורך של הצלע השלישית, אם זה משולש שיש בו איזשהו נפח. כאן זה קצת יותר כללי, כי אנחנו גם עוסקים במשולשים בלי שטח, משולשים פחוסים, ואז לכן יכול להיות מקרה של שוויון, אז מה אומר אי שוויון המשולש? הוא אומר שהאורך של U ועוד V קטן לא שווה מהאורך של U ועוד האורך של V. יכול להיות שוויון, אבל השוויון הוא רק, מתי? מתי יכול להיות שוויון באי שוויון הזה? זה כמעט נכון. זאת אומרת, הייתה כאן, מי אמר, מי הציע את זה שהם תלויים לינארית? אם הם תלויים לינארית, זה עוד לא... אוקיי. אם יש שוויון, הם חייבים להיות תלויים לינארית, זה נכון. הכיוון השני הוא לא נכון. בואו נסתכל לרגע על משולש כזה. זה U, וזה V. אז מהו האורך של U ועוד V? אותו גודל.
האורך של U ועוד V הוא 0, ולכן אין כאן שוויון. הם לא רק תלויים לינארית, אלא הם, זאת אומרת, הם צריכים להיות פרופורציונים, צריכים להיות אותו כיוון, הם צריכים להיות אותו פרופורציונים, אבל גם אותו כיוון. וזה מה שכתוב כאן, זאת אומרת, או שאחד מהם הוא 0, או ש-U הוא K כפול V, אחד הוקטורים הוא כפולה של הוקטור השני, אבל לא סתם כפולה, אלא K צריך להיות E שלילי. זאת אומרת, התנאי לשוויון הוא או כשאחד הוקטורים הוא 0, או שאחד הוא כפולה בסקלר של השני, כשהסקלר הוא E שלילי. זה קצת יותר חזק, דרישה יותר חזקה מסתם תלות לינארית. אז הוכחה. טוב, אם יש, אם אחד, הוכחה אנחנו כאן. אם אחד הוקטורים הוא 0, אז ודאי שיש שוויון. אם V הוא K כפול U, כש-K חיובי, גם ודאי יש שוויון, פשוט מהגדרה. איך אני מוכיח את אי השוויון? אז אני רוצה להוכיח את אי השוויון הזה. שני הגדלים בשני האגפים זה מספרים אי שליליים. אם אני רוצה להוכיח אי שוויון בשני מספרים אי שליליים, אני יכול להוכיח את זה לידי שאני מוכיח שהריבועים שלהם מקיימים את אי השוויון. חשוב כמובן ששניהם אי שליליים. אז אני מלא בריבוע, U ועוד V בריבוע זה U ועוד V כפול U ועוד V, זה U בריבוע ועוד U כפול V ועוד V כפול U, כלומר שתי פעמים החלק הממשי של U ב-V ועוד V בריבוע. U בריבוע ועוד שתי פעמים מודול של U כפול... אוקיי. עכשיו, עד לכאן זה פשוט פיתוח. החלק הממשי של מספר קומפלקסי קטן או שווה מהמודול של המספר הקומפלקסי. אם זה, יש לי כאן, זה הציר הקומפלקסי, הציר המרוכב, אז אם זה הוקטור, זה החלק הממשי שלו, וברור שהחלק הממשי קטן או שווה מהחלק, מהמודול. אז לכן, שתי פעמים החלק הממשי של U כפול V קטן או שווה משתי פעמים המודול של U כפול V. מצד שני, מאי שוויון קושי שוורץ, אני יודע יש לי חסם עליון ל-U כפול V. U כפול V, המודול של U כפול V, קטן או שווה ממה? מהאורך של U כפול האורך של V. ולכן, קיבלנו ש-U ועוד V בריבוע, קטן או שווה מ-U ועוד V בריבוע, שזה הביטוי הזה. זה ההוכחה של אי השוויון. מתי יש שוויון? שוויון יש גם כשכאן יש שוויון וגם כשכאן יש שוויון. מתי פה יש שוויון? מתי יש שוויון באי שוויון קושי שוורץ? כמו שאמרת קודם, כשהם תלויים לינארית. אבל מתי פה יש שוויון? כשהגודל הזה הוא ממשי. זאת אומרת, הם תלויים לינארית כשקבוע הפרופורציה ביניהם הוא מספר אי שלילי. מי הבין את ההוכחה? אוקיי. אני חייב להתנצל שהקצב הוא כנראה, זאת אומרת, הוא קצב מצוין למי שמכיר את החומר. והוא טיפה מהיר למי שעוד לא מכיר את החומר, אבל מה שאני מבקש מכם זה עכשיו לעבור על הדפים האלה. אני מנסה להסביר את כל הנקודות שחשוב להביא, ומשיעור הבא, אני כבר, זה כבר תוכלו לבוא עם הדפים מראש, ואז רק לרשום הערות, זה קצת יקל. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים באמת לחזור למושג שכבר הזכרתי, קודם רמזתי עליו, של בסיס אורתונורמלי. אנחנו אומרים שקבוצת וקטורים, V1 עד VK, היא אורתוגונלית, קבוצת וקטורים היא אורתוגונלית, עם כל שני וקטורים ניצבים זה לזה. הנה טענה מאוד נחמדה, אם יש לי קבוצה אורתוגונלית של וקטורים שונים מ-0, יכול להיות בווקטור 0, אבל אם יש לי קבוצת וקטורים אורתוגונליים שונים מ-0, כל הוקטורים שונים מ-0 וניצבים זה לזה, הקבוצה היא בלתי תלויה לינארית. בכל מכפלה פנימית, כן. כל הדברים שאנחנו אומרים מתייחסים למכפלה פנימית מסוימת. אבל כלשהי, נכון. אז כל קבוצה אורתוגונלית של וקטורים שונים מ-0 היא בלתי תלויה לינארית. איך מוכיחים את זה? אם אני רוצה להוכיח שקבוצת וקטורים היא בלתי תלויה לינארית, מה עושים? רושמים מקדמים, מצרפים ל-0, מראים שהמקדמים שווים ל-0. אני חושב שזה מה שכאן כתוב. אני מסתכל על C1 V1 ועוד C2 V2 ועוד CJ VJ ועוד CK VK. אני לוקח את זה כשווה ל-0, ולוקח את הביטוי הזה וכופל אותו ב-VJ. אולי נכתוב את זה על הלוח. C1, V1 ועוד C2, V2
ועוד CK VK שווה לאפס. אני משווה את ה... לוקח את הצירוף הזה, רושם את אפס כצירוף לינארי שלהם, צריך להוכיח ש-CI שווה אפס לכל I. אוקיי. מה אני עושה? אני לוקח את הביטוי הזה וכופל אותו באיזשהו VJ. אז בואו נסתכל על C1 V1 ועוד CK VK כפול VJ. למה זה שווה? קודם כל זה שווה לאפס, כי זה אפס. אז ראשית כל זה שווה לאפס. אבל מצד שני בואו נפתח את הביטוי ונראה למה הוא שווה. זה C1 V1 כפול VJ ועוד C2 V2 כפול VJ ועוד CK VK כפול VJ. עכשיו בואו נניח ש-J לא שווה ל-1. אם J לא שווה ל-1, אז מה זה V1 כפול VJ? אפס, כי הוקטורים הם בלתי תלויים לינארית. סליחה, כי הוקטורים הם אורתוגונליים. אז V1 כפול VJ שווה ל-0. אם J לא שווה ל-2, אז מה זה V2 כפול VJ? 0. המקרה היחיד שזה לא 0, זה VJ כפול VJ. זאת אומרת, מה שכתוב כאן זה פשוט CJ, VJ כפול VJ, וזה שווה ל-0. אבל VJ כפול VJ לא שווה ל-0. למה? כי הוקטורים לא 0. ולכן CJ שווה 0. רציתי להוכיח ש-C, I שווה 0, יצא לי ש-C, J שווה 0. אבל זה אותו דבר. אוקיי, הוכחה ברורה. אז בואו נמשיך. אוקיי, קבוצה אורתונורמלית, קבוצה אורתונורמלית היא קבוצה שכל הוקטורים בה הם וקטורי יחידה, והיא גם אורתוגונלית. זאת אומרת, אני דורש שתי דרישות, מכפלה של כל שני וקטורים היא 0, ואורך של כל וקטור הוא 1. קודם כל, ברור שקבוצה כזו היא בלתי תלויה לינארית. מדוע? כי בגלל שהיא קודם כל אורתוגונלית, והם כולם שונים 0, כי הם כולם אורך יחידה. אז כל קבוצה אורתונורמלית היא בלתי תלויה לינארית. תנו לי דוגמה של קבוצה אורתונורמלית. הבסיס הסטנדרטי שקודם ראינו, זה בסיס כזה. בסיס אורתונורמלי זה בסיס שהוא אורתונורמלי. זאת אומרת שכל... אם יש לי קבוצה של n וקטורים אורתונורמליים, במרחב n ממדי, אז הוא בסיס. הוא בסיס אורתונורמלי. ובסיס אורתונורמלי זה מאוד חשוב. ובואו נראה את התרגיל הזה, כי זה דוגמה חשובה. קודם עשינו, שאלתי אתכם, תנסו בעצם לא להסתכל על הלוח לרגע, למרות שזה. קודם שאלתי אתכם, איך מציגים את 1, 2, 3 בבסיס הסטנדרטי? אז אמרנו שזה 1 כפול 1, 0, 0, ועוד 2 כפול 0, 1, 0, ועוד 3 כפול 0, 0, 1. אני רוצה שנעשה את אותו הדבר, אבל בבסיס אחר, שמה הוא, אני כן צריך להסתכל כאן, 1 חלקי שורש 3, אוקיי. 1 חלקי שורש 3, 1 חלקי שורש 3, 1 חלקי שורש 3. נקרא לזה רגע x1, ועוד x2 כפול 1 חלקי שורש 6, 1 חלקי שורש 6, ומינוס 2 חלקי שורש 6, ואני רוצה למצוא גם x3, וכאן זה יהיה 1 חלקי שורש 2, מינוס 1 חלקי שורש 2 ו-0. אז התשובה כאן, אז תנסו לא להסתכל. והשאלה היא ככה, למצוא את הקואורדינטות של הוקטור 1, 2, 3 בבסיס הזה. עכשיו, אילו לא היה לנו את השקף הזה מול העיניים, ואילו לא הייתי מדבר כל הזמן למה הבסיס אורתונורמלי הוא פשוט, אז באופן טבעי מה שהיינו עושים זה מנסים לפתור מערכת משוואות, שזה די טרטור, כי גם המספרים כאן לא סימפטיים וזה טיפה עבודה. אבל כיוון שאנחנו מדברים על בסיס אורתונורמלי, אז בואו נסתכל על הבסיס הזה, על הוקטורים האלה, וקודם כל נבדוק
שבאמת במכפלה הפנימית, במכפלה הסקלרית ב-R3, זה באמת בסיס אורתונורמלי. מהו האורך של הוקטור הזה? מהו האורך של הוקטור 1, 1, 1? שורש 3. ולכן הוקטור הזה הוא וקטור יחידה. הוקטור 1, 1-2, האורך שלו הוא שורש 6, ולכן הוקטור הזה הוא וקטור יחידה. הוקטור הזה הוא גם כן וקטור יחידה, כי 1-1, 0, האורך שלו זה שורש 2. אבל לא רק זה, אלא זה בסיס אורתונורמלי. למה הוא בסיס אורתונורמלי? כי המכפלה של שני הוקטורים האלה, זה, יש לי כאן 1, 1-2, הם ניצבים, שני הוקטורים האלה ניצבים, כי זה מתבטל סימן, ושני הוקטורים האלה ניצבים. אז יש לי כאן, בעצם הבסיס הזה הוא בסיס אורתונורמלי. אז עכשיו, מה? במכפלה הפנימית המסוימת שלנו. נכון. נכון. אבל מספיק לי שיש לי מכפלה אחת שזה כך כדי להשתמש באורתונורמליות. זה נכון. אז אם ככה, איך אני עונה על השאלה עדיין? אני כבר יודע שזה בסיס אורתונורמלי, אז בואו נסתכל על השאלה הכללית, טיפה יותר כללית. נניח שאני יודע כבר ש-V1, V2 עד VN, הוא בסיס אורתונורמלי. ויש לי וקטור V, ואני רוצה למצוא את הקואורדינטות שלו בבסיס הזה. אני רוצה למצוא X1 ו-X2 ו-XN, כך ש-V שווה ל-X1 V1 ועוד X2 V2 ועוד XN VN. אז למה שווה XI? אז הטכניקה היא מאוד פשוטה, ובעצם השתמשנו בה לפני 5 דקות. כשהראינו קודם, לפני כמה דקות, שבסיס אורתונור, שקבוצה אורתוגונלית היא בלתי תלויה לינארית, עם הוקטורים שונים מ-0, השתמשנו בטריק מאוד דומה. בואו נעשה את הדבר הבא. בואו ניקח את הוקטור הזה ונכפול אותו ב-V. זאת אומרת, בואו נחשב את X1, V1 ועוד X2, V2. ועוד XN, VN, ונכפול ב-V. רגע, ונכפול, סליחה, ונכפול ב-VJ. בואו נכפול את V ב-VJ. זאת אומרת, מה שאני עושה כאן זה V כפול VJ, וזה שווה לביטוי הזה של V כפול VJ. ושוב, כמו קודם, אם J לא שווה ל-1, אז מה זה X1, V1 כפול VJ? 0. ואם J לא שווה ל-2, אז גם זה 0. זאת אומרת, מה שנשאר לי כאן זה רק גורם אחד, והוא XJ, VJ כפול VJ. אבל מה זה VJ כפול VJ? זה 1. זאת אומרת, זה XJ. ואז קיבלנו ש-X, שוב פעם, זה אותו דבר כמו קודם, XI שווה, למה שווה XI אם כך? XI שווה, גם כאן זה לא, XI שווה ל-V כפול VI. כן. אם תמיד אפשר למצוא? כן. תמיד אפשר, אבל זה לא תמיד כדאי לעשות, זאת אומרת, מבחינה כן. תכף תראה גם מהתרגילים שחפשים את זה. אז אם ככה, מצאנו כאן ש-XI, מצאנו את הנוסחה הזו, והנוסחה הזו זה מה שנקרא נוסחה של מקדמי פוריה. כי בפיתוח של טורי פוריה זה מה שעושים, בדיוק מחשבים את המקדמים האלה. אז אם ככה, ענינו על השאלה כאן, וזו הערה מאוד חשובה, בבסיס אורתונורמלי פשוט נוח לעבוד, כמו שאנחנו רואים כאן. בואו לרגע נענה על שאלה טיפה שונה. נניח שאנחנו היינו רוצים, נניח שהשאלה הייתה קצת אחרת. זאת אומרת, למצוא את הקואורדינטות של 1, 2, 3 בבסיס 1, 1, 1,
מה זה היה קודם? 1, 1 מינוס 2 ו-1 מינוס 1, 0. איך אני עונה על שאלה כזו? אז בעצם ענינו על חלק ממנה כבר. זאת אומרת, ענינו על השאלה אם כאן שהיה לנו שורש 3, 1 חלקי שורש 3. זאת אומרת, אם כאן אני עושה 1 חלקי שורש 3 וכופל את זה בשורש 3, אז אני יודע מה זה שורש 3x1. ואם כאן אני כופל, עושה 1 חלקי שורש 6 וכופל בשורש 6, אז אני יודע מה זה שורש 6 כפול x2. ואם כאן אני מחלק בשורש 2 וכופל בשורש 2, אז אני יודע מהתרגיל הקודם מה זה שורש 2 כפול x3. ולכן הטכניקה היא מאוד פשוטה כשהבסיס הוא אורתונורמלי, אבל היא גם פשוטה כשהוא סתם אורתוגונלי. רק צריכים לזכור את המקדמים של הנרמול. אוקיי, אז גם זה אמרנו, וגם זה עשינו. עכשיו אני רוצה לחזור רגע לשקף הראשון שהיה לנו, שהתחלנו בזה שאמרנו, יש לי מכפלה פנימית, יש לי בסיס, יש לי את U כהצגה בבסיס הזה, ואת V כהצגה, ומה זה U כפול V. וקיבלנו מכפלה שהיו בה N בריבוע גורמים, N בריבוע ביטויים. אם הבסיס הוא אורתונורמלי, אז ההצגה היא באופן מיוחד יותר פשוטה. טענה, אם יש לי בסיס אורתונורמלי, V1 עד VN, ואם V זה סכום של YIVI ו-U זה סכום של XIVI, אז מהי המכפלה הפנימית, מהי ההצגה של U כפול V? אז אם אתם זוכרים, בביטוי הרגיל, אם הבסיס הוא לא אורתונורמלי, יש N בריבוע מחוברים, כאן יש רק N מחוברים, כי רק אלה שלא, ניצבים נשארים, ולכן ההצגה היא מאוד פשוטה. U כפול V זה סכום של XI, YI צמוד. ואנחנו רואים כאן שהבסיס הסטנדרטי בהגדרה של, לא הבסיס, המכפלה הסטנדרט, הפנימית הסטנדרטית בעיניות, היא לא סתם. היא מופיעה כאן באופן טבעי. זאת אומרת, אפשר להגיד את זה, להציג את מה שכתוב כאן בצורה הבאה. בכל מכפלה פנימית, יש לי מכפלה פנימית כלשהי. לגבי המכפלה הפנימית הזו, אני מוצא... לגבי המכפלה הפנימית הזו, אני מוצא בסיס אורתונורמלי. עכשיו אני מסתכל על הקשר ושואל מהו הקשר, איך אני מבטא את המכפלה הפנימית בין שני וקטורים U ו-V, ובין המכפלה ובין וקטורי הקואורדינטות שלהם. אז מה שכאן כתוב זה שהמכפלה הפנימית של U ו-V היא המכפלה הסטנדרטית של וקטורי הקואורדינטות. זו הערה חשובה שטוב להבין אותה. אוקיי, עכשיו יש כאן את שוויון פרסבל שאומר את הדבר הזה, ואת אי שוויון בסל שזה תרגיל 4, וגם אתם, מה שאתם מתבקשים זה להבין את המסקנה הזו, היא מובנת, ולעשות את התרגיל הזה שהוא גם מובן, אני רק אראה לכם אותו. ואנחנו מגיעים למשפט גרם שמיט. אוקיי, יופי. בקצב הזה אנחנו נגמור את הקורס תוך יומיים, אבל, אבל בסדר, אנחנו, יהיה לנו יותר זמן לחכן לדברים חשובים. מה שאני באמת מבקש מכם, תעברו בבקשה על הרשימות. אני כן מנסה להדגיש את הנקודות החשובות, אז תנסו לראות שהכל ברור, ואל תיתנו לדברים, אל תיצרו פיגורים. מה שלא ברור, תגידו לי, ואני אעצור, ואני אסביר. אוקיי. Okay. אני רושם כאן כל מיני תאריכים, שמתי בסל חי, ומתי קושי חי, ומתי... ועל ידי אלה מכם שלמדו איתי, מכירים את הסיפור על... שפעם שאלתי באיזו בחינה, נתתי שאלת בונוס, ששאלה איפה קבור איז הישור, ועל איזה כלי מנגן... אז היה מנגן, נגן הבן של טפליץ. מישהו למד את זה? מישהו שמע את הבדיחות האלה? אוקיי, זה. אחד הדברים בקורסים זה שהבדיחות נשארות, רק הקהל משתנה.
אבל מה ש... אוקיי, התשובה היא... איזה שור זה? אנחנו נכיר את, את משפט שור, הוא מאוד חשוב, מאוד מרכזי בקורס הזה, ואני לא יודע אם יצא לנו לדבר על מטריצות טפליץ, אבל בכל אופן, איזה שור כעבור בבית הקברות ברחוב טרומפלדור בתל אביב, שהוא בית קברות מאוד מעניין, מי שמעוניין בהיסטוריה של המאה שעברה, וזה הוא מאוד מרתק. הסיפור שלו הוא בכלל מעניין, כי הוא היה פרופסור באוניברסיטה של ברלין, ו... הוא היה יהודי, כן. איזי, יצחק, יצחק שור. והנאצים בשלב ראשון זרקו אותו מהאוניברסיטה, אחר כך היה, זה היה עוד שלב שאפשר היה מבחינה פורמלית, מבחינה חוקית, הוא עתר נגד והחזירו אותו, אבל אחר כך הם שוב זרקו, ואז הוא עשה את הסמינר שלו בבית, הסטודנטים שהיו באו אליו הביתה ולמדו קצת, ואז ברגע האחרון היה לו עוד מספיק שכל ומזל, לעזוב, והוא הגיע לישראל והיה כאן קצת ונקבר בטרומפלדור. זה מאוד מעניין, בהזדמנות אני אספר לכם סיפורים על זה, אבל מה שקרה זה, מכיוון שבאופן טבעי סטודנטים לומדים מבחינות קודמות, אז כעשר שנים אחרי זה היו באים אליי סטודנטים שואלים אותי איפה קבור איזי שור, על איזה כלי מנגן הבן של טפליץ. הוא היה חלילן של פילרמונית. אז... אני לא אשאל אתכם איפה קבור איזי שור, אבל... טוב, משפט גרם שמיט. מה שאני עשיתי להגיד כאן זה שמכיוון שבסיס אורטו נורמלי זה דבר שנוח לעבוד איתו, אז כדאי לדעת איך מוצאים בסיס אורטו נורמלי. אז יש אלגוריתם שרשום כאן, זה אלגוריתם של גרם ושל שמיט, שזה משפט גרם שמיט, שאומר איך בונים מבסיס נתון בסיס אורטונורמלי. בעצם מה שאנחנו יכולים להגיד זה דבר כזה. בכל מרחב סוף-ממדי, בכל מרחב אין-ממדי, יש בסיס אורטונורמלי, ונראה איך יוצרים אותו. לוקחים בסיס ועושים לו אורטונורמליזציה. אבל עושים את זה גם בצורה מיוחדת שיש לה משמעות, שאחר כך אני אדבר על, על מה עושים עם זה. איך משתמשים בה. אז המשפט אומר כך, אם יש לנו קבוצה של K וקטורים בלתי תלויים לינארית, V1 עד VK הם וקטורים בלתי תלויים לינארית במרחב מכפלה פנימית, אז אפשר ליצור, אפשר לבנות קבוצה אורטונורמלית U1 עד UK בצורה הבאה. U1 הוא פשוט כפולה של V1. U1 ו-U2 פורסים את אותו מישור שנפרס על ידי V1 ו-V2. U1, U2, U3 פורסים את המרחב התלת-ממדי שנפרס על ידי V1, V2 ו-V3. וכך הלאה, עד שכמובן U1 עד UK פורסים את המרחב כולו. אז לכל L, בין 1 ל-K, הספן, הפרוס של U1 עד UL, זה הפרוס של V1 עד VL. התנאי הזה אומר יותר ממה שאנחנו רוצים. זאת אומרת, אנחנו רוצים להראות שיש בסיס אורטונורמלי, אנחנו כאן רואים איך לעשות אותו, כך שלכל אורך הדרך יהיה לנו בסיסים אורטונורמליים, לכל תת מרחב שיהיה בסיס אורטונורמלי, וא', זה עוזר לנו בבניית האלגוריתם, כמו שמיד נראה, וגם יש לזה שימוש שאני קצת אספר עליו לחישוב ערכים עצמיים. אוקיי, אז ההוכחה היא הוכחה קונסטרוקטיבית, ואני רוצה לוח אחד להשתמש. אנחנו נעבור על מה שכתוב כאן, אבל במקביל אני רוצה לרשום דוגמה ספציפית על הלוח, אז בואו ניקח את הדוגמה הבאה. אוקיי, אחד, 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 ניקח את הדוגמה הזו, אוקיי. בואו ניקח בתור V1 את 1, 1, 1, בתור V2 את 1, 1, 0, ובתור V3 את 1, 0, 0, וכמכפלה פנימית ניקח את המכפלה הסטנדרטית ב-R3, המכפלה הסקלרית ב-R3.
אני רוצה להראות איך אני בונה בסיס אורתונורמלי שעונה על התנאים של המשפט, וזה בעצם ידגים את ההוכחה עצמה. זאת אומרת, איך הבנייה נעשית? אז אנחנו מתחילים ב-V1, ואנחנו רוצים ש-U1 יהיה באותו כיוון. אבל אנחנו רוצים ש-U1 יהיה נורמל. אז השלב הראשון זה לנרמל את V1. אז מה אם ככה U1 בדוגמה הזו? זה V1 חלקי האורך, הנורמה של V1. מהו האורך של V1? כולם מסכימים שזה שורש 3? לכן U1 זה פשוט 1 חלקי שורש 3. 1, 1, 1. עכשיו אני צריך למצוא את U2. מה שאני רוצה זה ש-U1 ו-U2 יפרסו את המישור שנפרס על ידי V1 ו-V2, או על ידי U1 ו-V2. U1 ו-V1 זה אותו דבר לצורך כאן. אז אנחנו עושים את הדבר הבא. אנחנו מגדירים וקטור עזר, W2, שהוא V2 פחות אלפא U1. את אלפא אני עוד מעט אקבע. אבל מה מאפיין את הוקטורים האלה? כשאלפא הוא כלשהו, אז מה מאפיין את הוקטורים האלה? הם מגדירים לי את המישור שנקבע על ידי V2 ו-U1. אז אני רוצה לקבוע את, נקבע את אלפא, כך שנקבע את אלפא, כך ש-W2 יהיה ניצב ל-U1. אני רוצה שזה יהיה ניצב ל-U1, זאת אומרת, אני רוצה ש-V2 פחות אלפא U1 כפול U1, אני רוצה שזה יהיה 0. למה שווה המכפלה הזו? אנחנו יודעים שיש לנו לינאריות ויש הומוגניות בצד שמאל, ולכן זה V2U1 פחות מה? אלפא כפול U1 כפול U1. מה זה U1 כפול U1? מה? אבל מה זה U1? נכון, ולכן זה 1. ולכן זה V2 כפול V1 פחות אלפא. אז מהו אלפא אם כך? אז אלפא שווה ל-V2 כפול V1. כלומר, ה-W2 שלנו שווה ל-V2 פחות V2, כאן צריך להיות U1. כאן זה V2U1. תתקנו בבקשה כאן, זה V2 כפול U1, וגם כאן זה U1, ולכן W2 זה V2 פחות מה? פחות V2 כפול U1, זה המקדם של U1. אוקיי, מה זה W2 במקרה שלנו? אחד אחד אפס פחות אחד אחד אפס כפול, בוא נכתוב את זה, אחד אחד אפס כפול אחד חלקי שורש 3 אחד אחד אחד, נכון? כל זה כפול אחד חלקי שורש 3 אחד אחד אחד, שזה שווה ל-1 1 0. כאן יש לי 1 חלקי שורש 3, כאן 1 חלקי שורש 3, לכן 1 חלקי 3. ומהי המכפלה הזו? כמה זה 1, 1, 0 כפול 1, 1, 1? 1 ועוד 1 זה 2 כפול 1, 1, 1. כלומר זה 1, 1, 0 פחות 2 שליש 1, 1, 1, שזה 1 פחות 2 שליש זה שליש, נכון?
אחד פחות שני שליש זה עוד פעם שליש, ומינוס שני שליש. מה אנחנו רצינו למצוא? רצינו למצוא את U2. מה אנחנו רוצים מ-U2? שהוא יהיה ניצב ל-U1 ומנורמל, וימלא את התנאי הזה שאוטומטית מתקיים. אז לכן, איך אני לוקח, יוצר U2 מ-W2? אני מנרמל. אז U2 זה W2 חלקי האורך של W2. איך אנחנו יודעים שאפשר לחלק? מאין לי ש-W2 הוא לא 0? מה? כי הקבוצה היא בלתי תלויה לינארית. יצאנו מקבוצה בלתי תלויה לינארית, ובגלל שהקבוצה היא בלתי תלויה לינארית, אז הדבר הזה הוא לא 0, כי אחרת V2 היה כפולה של U1. אז W2 שונה מ-0 בגלל האי-תלות לינארית. אוקיי, אז מה שווה U2 כאן? איך אני מנרמל את הוקטור שליש שליש מינוס שני שליש? נכון. אני יכול לחשב את האורך שלו ולחלק, אבל כדאי לשים לב כאן שלנרמל את שליש שליש מינוס שני שליש, לנרמל את שליש שליש מינוס שני שליש זה אותו דבר כמו לנרמל את 1 1 מינוס 2. אז מה שפחות להתעסק עם שברים עדיף, זה פשוט נרמול של 1 1 מינוס 2, האורך של זה זה שורש 6, לכן 1 חלקי שורש 6. Okay. אז בואו נמשיך ונחשב עכשיו את, אנחנו רוצים עכשיו לחשב את U3. מה אנחנו רוצים מ-U3? שהוא יהיה ניצב ל-U1 ו-U2, וכמובן נפרוס את אותו מרחב, ואנחנו נעשה את זה באותה, בטכניקה מאוד דומה. אני רוצה למחוק את זה, וזה גם כתוב כאן, אז אני אמחוק. אוקיי, אז במקום W2 אני רוצה עכשיו W3, ואני אתחיל מ-V3. אני אשתמש באותו אלפא, כי אלפא היה רק משהו לצורך סימון, זה משהו אד-הוקי. אז בואו נגיד שזה V3 פחות אלפא U1 פחות בטא U2. הבחירה הזו מבטיחה לי ש-W3 יחד עם U1 ו-U2 פורסים את המרחב של, את הפרוס של V1, V2, V3. זאת אומרת, זה כמובן לכל אורך הדרך. ומה שאני רוצה זה ש-W3 יהיה ניצב גם ל-U1 וגם ל-U2. אז אני רוצה ש-W3 יהיה ניצב ל-U1, ואני רוצה ש-W3 יהיה ניצב ל-U2. אבל למה שווה המכפלה W3 ב-U1? הדבר הזה כפול U1 שווה ל... תקריאו לי, תעזרו לי. ל-V3 כפול U1 פחות, פחות מה? פחות אלפא, כי זה אלפא כפול U1, U1, אבל מה זה U1 כפול U1? זה אחד? מי עוקב אחריי? זה יותר מחצי. תנסו, כל מי שלא מצליח לעקוב, תנסו רגע לעקוב אחרי זה, כי זה לא... אנחנו רוצים, אנחנו מגדירים W3 כ-V3 פחות Alpha U1 מינוס Beta U2, ואני רוצה לקבוע את Alpha ו-Beta כך ש-W3 יהיה ניצב ל-U1 וגם ניצב ל-U2. מהי המכפלה הפנימית של W3 ב-U1? המכפלה הפנימית של הוקטור הזה ב-U1. זה שווה לכן ל-V3 כפול U1. פחות אלפא, U1 כפול U1. U1 הוא מנורמל, ולכן U1 כפול U1 זה 1. אז זה פחות אלפא. פחות בטא, U2 כפול U1. מה זה U2 כפול U1? 0. כי U1 ו-U2 הם מנורמלים, הם אורתונורמלים. ולכן פחות כלום.
ולכן קיבלתי שאלפא זה V3U1. כלומר, אלפא זה V3 כפול U1. תנחשו מה יהיה בטא? V3 כפול U2. אבל בואו נבדוק שזה אומנם נכון. W3 כפול U2 זה V3 כפול U2. פחות אלפא U1 U2. מה זה U1 כפול U2? אפס. פחות בטא. ולכן בטא זה זה. ולכן קיבלנו כאן ש-W3 שווה... האם זה כתוב פה? נרים את זה קצת. ש-W3 שווה ל-V3 פחות V3U1 כפול U1 פחות V3 כפול U2 כפול U2. מחשבים את זה בדוגמה ומקבלים את הוקטור U2, את U3, ה-W3 יוצא, מה יוצא W3? חצי מינוס חצי אפס, וכשאני מנרמל את זה, אז אותו היה רק כמו קודם, לנרמל את חצי מינוס חצי אפס, זה אותו דבר כמו לנרמל 1 מינוס 1 אפס, אז אין צורך לשחק עם שברים, זה פשוט נרמול של 1 מינוס 1, 0, ולכן 1 חלקי שורש 2. וזה באמת הבסיס האורתונורמלי שקודם הבנתי איתו, בדוגמה הקודמת. אוקיי, זה ראינו בדוגמה כאן. באופן כללי, מה אם ככה האלגוריתם שיש לו? אז האלגוריתם באופן כללי הוא כזה, אנחנו עוד מעט נסיים, באופן כללי אנחנו מקבלים דבר כזה, W, אחרי שמצאנו באופן כללי את U1 עד UK שהם אורתונורמליים, אז אני מגדיר WK ועוד 1 כ-UK, כ-VK ועוד 1, פחות VK ועוד 1 כפול U1 כפול U1 פחות כך הלאה פחות VK ועוד 1 כפול UK כפול UK. אני מנרמל אותו, WK ועוד 1 שונה מ-0 בגלל ההתלות, ולכן UK ועוד 1 אני יכול לנרמל וזה בעצם גם ההוכחה וגם הבנייה של התהליך. בעיה שנעשה אחרי הצהריים זה אני, אם יהיה צורך אולי אני אחזור עליו, אם לא אני פשוט אתן כמה, אסביר למה, איך משתמשים בזה. אז תודה רבה.